אני רוצה להודות לארגון להתענג באהבתך, שמוסרים את נפשם ומוסרים ומחלקים ועושים שיעורי תורה, מביאים רבנים שהשם ישמור אותם ויצליח דרכם, שיצליחו להפיץ אמונתם חוצה, שיהיה להם בהצלחה רבה בכל מעשה ידיהם. אחים יקרים, אנחנו נמצאים זמן קצר, פחות משבוע, ממש שלושה ימים לפני ראש השנה. משהו לא עם הרמקול. שלושה ימים לפני ראש השנה, יום הדין הגדול והנורא, שעליו נאמר, אנחנו אומרים בתפילה, היום יעמיד במשפט כל יצורי עולם, אם כבנים, אם כעבדים. ביום ראש השנה, בעזרת השם הבא לנו לטובה, הקדוש ברוך הוא כותב את הצ'קים של כל אחד ואחד. כמה כסף נרוויח בעזרת השם בשנה הבאה, כמה בריאות יהיה בשנה הבאה, כמה זוגיות יהיה בשנה הבאה, כל אחד ואחד, החיים שלו נקבעים ביום ראש השנה. אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא שבעזרת השם ייתן לנו שנה טובה, שנה של בריאות, שנה של הצלחה, שנה של זוגיות טובה בעזרת השם, שנה של ילדים בריאים, שנה של חברים טובים, שנה שבה נלמד תורה, נזכה להגדיל תורה ולהדירה. אחים ואחיות יקרים, אני רוצה ברשותכם כמה טיפים קטנטנים כדי בעזרת השם שיהיה לכם שנה טובה. טיפ ראשון זה להיות בשמחה. להיות בשמחה. הקדוש ברוך הוא אוהב אנשים שמחים. הוא אוהב אנשים שמחים, לא רק שהם שמחים, הם גם משמחים. מצווה גדולה להיות בשמחה, כך אומר רבי נחמן מברסלב, אדם שנמצא בשמחה, שכינה שורה עליו. איך אפשר להיות בשמחה? איך אפשר ליהנות מהחיים? איך אפשר לעבוד את הקדוש ברוך הוא מתוך שמחה? להניח תפילין מתוך שמחה, לשמור שבת מתוך שמחה, להתפלל מתוך שמחה, להתלבש בצניעות מתוך שמחה. שכל הפעולות שלנו יהיו פעולות שנעשים על ידי שמחה, שבן אדם עובד את הקדוש ברוך הוא מתוך אהבה ולא מתוך חס ושלום פחד, רק מפחד. יש שני סוגים של תשובה שאדם חוזר בתשובה. אדם ברוך השם מתחיל לשמור שבת, מתחיל להניח תפילין, הבחורה מתחילה ללכת בצניעות, ברוך השם הולכת לשיעורי תורה, הולכת לרבי נחמן, הולך כל אחד ומתחזק בדרך שלו. יש אחד שחוזר בתשובה מיראה, מפחד, הוא מפחד, הוא מפחד מהקדוש ברוך הוא, אז הוא מתחיל לחזור בתשובה, מה שנקרא, לתפוס את עצמו בידיים ולעשות כך ולעשות כך ולעשות כך מהפחד שלו מבורא עולם. ויש תשובה מאהבה. מה זה נקרא תשובה מאהבה? שאדם חוזר בתשובה, הוא מתקרב לקדוש ברוך הוא מתוך האהבה שלו לקדוש ברוך הוא. וזו הסגולה הגדולה ביותר ביום ראש השנה. ובעזרת השם בעשרת ימי תשובה, לצערנו הרב יהיה כנראה סגר בעשרת ימי תשובה, אז לא תוכלו ללכת לשיעורי התורה, אבל תמיד תמיד תדעו שבורא עולם משתבח שמו לעד, גם בסגר, גם שלא בסגר, בורא עולם איתך, שומר עליך בכל אשר אתה פונה, תפנה ותשכיל ותצליח, והקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד, בעזרת השם יסיר מעלינו את המגפה הזו במהרה, שנוכל לחזור לעבוד את הקדוש ברוך הוא בנחת ושלווה ובאהבה רבה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה ודברו. אחים ואחיות יקרים, הקדוש ברוך הוא שואל אתכם בראש השנה, כשבן אדם מבקש מהקדוש ברוך הוא, תן לי דברים טובים, תן לי כך, תן לי כך, תן לי כך, שואל אותך הקדוש ברוך הוא, שנה שעברה קיבלת ממני כל כך הרבה דברים, הערכת אותם או לא הערכת אותם? האם הערכת את המתנות שקיבלת שנה שעברה? בן אדם שבא אליך מבקש ממך כסף, ועוד פעם מחורת מבקש כסף, ועוד פעם מחורת מבקש כסף, אתה שואל אותו, תגיד לי, פעם שעברה שקיבלת ממני כסף, הערכת בכלל את הכסף? כלומר, מי שבא לקדוש ברוך הוא עכשיו ומבקש ממנו, ריבונו של עולם, תן לי פרנסה בשפע, שואל אותו הקדוש ברוך הוא, מה שקיבלת שנה שעברה, הערכת? ידעת להעריך את מה שקיבלת ממני שנה שעברה? אתה לא יכול להגיד לקדוש ברוך הוא, תן לי בריאות, ואתה לא מעריך את הבריאות שקיבלת מבורא עולם. זה נקרא אדם שהוא מכיר טובה, יודע להכיר טובה על המתנות שהוא קיבל מבורא עולם. אם אתה מכיר טובה על המתנות שקיבלת מבורא עולם, אתה יכול בשנה הבאה לבקש ממנו עוד פעם. אבל אם אני לא יודע להעריך את מה שאלוקים נתן לי היום, את הבריאות שלי, את הפרנסה שלי, את הילדים שלי, את המשפחה שלי, את כל הדברים הטובים שקיבלתי מבורא עולם, איך אני יכול אחרי זה לבוא ולהגיד לו עוד פעם, ריבונו של עולם, תן לי עוד, תן לי עוד, תן לי עוד, אם אני לא יודע להעריך את מה שביקשתי מהקדוש ברוך הוא. וזה בעצם סוד השמחה של האדם. מה ההבדל בין אדם שמח לאדם שלא שמח? אדם שהוא שמח, הוא בן אדם שיודע להעריך את מה שיש לו. יש לו 50 שקל בארנק,
הוא יודע להגיד תודה רבה, 50 שקל אפשר לקנות מנה שווארמה, בקבוק קוקה קולה, להסביע את הבטן שלך. השתבח שם הולד, אתה שמח. למה? אתה שמח כי ברוך השם יש לך אוכל. כי יש לך ברוך השם מה לאכול וכל בסדר. אבל אם אתה חס ושלום, לא יודע להעריך את מה שיש לך. מה זה לא יודע להעריך את מה שיש לך? אתה כל הזמן מרגיש חסר, ויש אנשים בעולם הזה שבמקום להסתכל על מה שיש להם, הם אוהבים להסתכל על מה שאין להם. כלומר, הם באים ותמיד מסתכלים על החסר. יש לו שני ילדים, הוא אומר אין לי ארבעה ילדים. יש לו ארבעה ילדים, הוא אומר אין לי שישה ילדים. יש לו דירת ארבעה חדרים, הוא אומר אין לי חמישה חדרים. יש לו 50 שקל, הוא אומר כן, אבל אין לי 100 שקל. יש לו נעליים אדידס, הוא אומר כן, אבל אין לי יוגו בוס. יש לו יוגו בוס, הוא אומר אין לי גוצ'י. יש לו גוצ'י, אין לו דולצ'ה גבאנה. יש לו זה, אין לו זה. כל הזמן, הוא כל הזמן מחפש את מה שאין לו. כאלה, זה נקרא כפוי טובה. מה זה כפוי טובה? אלוקים נותן לך בריאות. תשמח, אחי. תגיד תודה רבה על הבריאות. תגיד תודה רבה על הדברים הטובים שיש לך. תגיד תודה רבה על האוכל שיש לך על השולחן, על הבגדים שיש לך עליך, על החיוך היפה שיש לך, על כל המתנות שקיבלת מבורא עולם. זו נקודה ראשונה, אחים יקרים שלי. מי שיודע להגיד תודה רבה, בורא עולם ייתן לו עוד ועוד ועוד. כתוב בזוהר הקדוש, שהקדוש ברוך ביום ראש השנה, עם ישראל מבקש, כל עם ישראל עומד ומתפלל לפני הקדוש ברוך הוא. וכולם אומרים, אב לי בנה, אב לי חיה, אב לי מזונה. שלושה דברים שכולם מבקשים. תן לי חיים, תן לי מזונות, תן לי פרנסה, ותן לי בנים. שלושה דברים שכל אחד מבקש בעולם. אומר הזוהר הקדוש, המקטרג עומד ואומר, רבות ריבונו של עולם, תראה, כל שנה הם מבקשים כמו חס ושלום, כמו כלבים. הב, הב, הב. תן לי, תן לי, תן לי. למה שתיתן להם? השטן מקטרג על הבן אדם. למה שתיתן לו? מה אנחנו נענה לו? ריבונו של עולם, כל מה שתיתן לי, אני יודע להגיד לך תודה רבה. כל מתנה שתיתן לי, זה כמו גבר ואישה, שגבר קונה לאשתו מתנה, והיא יודעת להעריך, והיא מעריכה אותו, שבוע ימים היא אומרת לו תודה רבה. בפעם הבאה הוא רוצה לקנות לה שוב פעם מתנה. למה? כי הוא רואה שיש לו אשת חיים. היא יודעת להעריך את מה שהוא מקבל, את מה שהיא מקבלת ממנו. אז עד רבה, יש לו כוח לעשות עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אבל אם חס ושלום, היא לא יודעת להעריך את מה שיש לו, הוא מקבלת ממנו וידיין עוד פעם, היא לא יודעת להגיד תודה רבה, אמר הקדוש ברוך הוא בשום פנים ואופן אני לא אתן לה. אני לא אתן לה עוד פעם. למה? כי זה בן אדם שלא יודע להעריך. אומר רבי נחמן מברסלב, כל בן אדם צריך לעשות התבודדות עם בורא עולם למשך זמן קצר, התבודדות עם בורא עולם לדבר עם הקדוש ברוך הוא. מה זה לדבר עם הקדוש ברוך הוא? תודה רבה אבא שבשמיים. אתה מתחיל את הבוקר, המילים הראשונים שאנחנו מוציאים מהפה שלנו, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי, בחמלה רבה אמונתך. הדבר הראשון שאנחנו אומרים בבוקר שאנחנו קמים, תודה רבה לבורא עולם על החיים שנתן לנו במתנה. וזה מה שיהפוך אתכם לאנשים שמחים. אני שואל אתכם, אחים יקרים ואהובים שלי, מה שווה בן אדם שיש לו כסף, יש לו בריאות, יש לו בגדים, יש לו אוכל, אבל הוא לא שמח? שווה או לא שווה? לא שווה כלום. מה שווה לבן אדם, יש לו אישה, או אישה שיש לה בעל טוב, יש לה ילדים טובים, אבל היא כל הזמן עצובה. איזה חיים יש לה? ותדעו לכם, אחים יקרים, אל תיתנו לקורונה להכניס אתכם לדיכאון. אל תיתנו עכשיו לסגר הזה, חס ושלום, להכניס אתכם לדיכאון. כל הזמן להיות בשמחה. לשים מוזיקה, להיות שמחים, לעבוד את השם באהבה ובשמחה. כי רק ככה אנחנו נצליח לנצח את המשבר, את המשבר הזה שפוקד אותנו. אל תיתנו לשום דבר בחיים שלכם. הגמרא אומרת, אין השכינה שורה על האדם, אלא מתוך שמחה. אין השכינה שורה על האדם אלא מתוך שמחה, זה אומר שבורא עולם רוצה לשרות על בן אדם, הוא שורה עליו רק מתוך שמחה. כשאתה שמח וטוב לך ואתה מתנהג בצורה מכובדת, וזה בעצם סוד הטוב של האדם. הרי מה אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא? אנחנו מבקשים ממנו סליחה שהתנהגנו לא בסדר. סליחה שדיברנו לשון הרע. סליחה שעשינו מעשים רעים. ממה יוצא הרוע הזה? מאיפה יוצא הדברים הרעים? אדם שמדבר לשון הרע זה כי רע לו בתוך הנשמה. כי הוא רואה דברים רעים. מה זה רואה דברים רעים? הוא נכנס למקום, הוא ישר מחפש את הפגמים שיש במקום. זה לא בסדר, זה לא בסדר, זה לא בסדר, זה לא בסדר. מה הוא אומר לך? כל כך הרבה לא בסדר, נהיה לו רע בנשמה. כשאדם מחפש את הדברים הרעים שיש בעולם, בסופו של דבר, יש לו רע בתוך הנשמה. כשיש לבן אדם רע בתוך הנשמה, הרע זה יוצא החוצה. הרע זה יוצא החוצה, ואז הוא מתחיל לדבר רע, לחשוב רע, לעשות רע לאנשים. הוא מתחיל חס ושלום לעשות דברים שהם לא טובים, שהם מזיקים לאחרים. מאידך גיסא, מהצד השני, מה זה בן אדם טוב? בן אדם טוב, שעושה טוב לאחרים.
בן אדם שמתייחס יפה לאחרים. לוותר, לוותר, לוותר. המצווה הכי גדולה בעולם זה לוותר. מי שתוותר, בעזרת השם, תזכה בשנה טובה ומבורכת. לא צריך. בנחת, בנחת. אחים יקרים ואהובים, זה גם סוד גדול, לוותר, אנחנו נדבר על זה עוד מעט. מי שמוותר, הקדוש ברוך הוא מוותר לו. מי שלא מוותר, הקדוש ברוך הוא גם לא מוותר לו. אתם רוצים הצלחה? הברכה הכי גדולה של האדם זה כשהוא יודע לוותר. אבל אני אדבר על זה עוד מעט. אני רוצה לסיים את הנקודה הראשונה. תראו אחים יקרים, יש לי פה חצי כוס במים, חצי כוס עם מים. יש אחד שאומר, יש לך חצי כוס מלאה. זה אחד שמסתכל תמיד על הדברים הטובים. יש אחד שמסתכל על הכוס ואומר, הרב, יש לך חצי כוס ריקה. הוא מסתכל תמיד על החצי הריק שיש לו בחיים. יש אחד אומר, אין לי מיליון דולר. השני אומר, יש לי 100 שקל, השתבח שמו לעד, אני עשיר. נכון שאין לי מיליון דולר, אבל יש לי 100 שקל, אני יכול עכשיו לאכול שווארמה, אני ואשתי, שתי בקבוקי קוקה קולה, וליהנות מהחיים. כשבן אדם טוב לו בחיים, וזה הסוד של אדם טוב, תדעו לכם. אם אתם רוצים להבטיח לקדוש ברוך הוא, שתהיו ילדים טובים שנה הבאה, אני מציע לכם שתהיו אנשים שמחים. אנשים שמחים זה אומר, תמיד תסתכלו על הדברים הטובים שיש לכם בחיים. כלומר, תמיד תסתכלו על המתנות הגדולות שקיבלתם מבורא עולם. ברגע שאתה מסתכל על המתנות הגדולות שקיבלת מבורא עולם, ואתה יודע להעריך אותם, אתה מעריך אותם, אתה אוהב אותם, אתה מייקר אותם, אתה מעצים אותם, אתה מעצים את הדברים הטובים שקיבלת מבורא עולם, אומר לך הקדוש ברוך הוא, אני אתן לך שנה הבאה עוד דברים טובים. אדם שיש לו אישה, יש לו ילדים, יש לו משפחה, בבקשה מכם אחים יקרים ואהובים, תמיד תסתכלו תמיד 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 על הדברים הטובים שהקדוש ברוך הוא נתן לכם. הבחורים הצעירים שיש לכם הורים בבית שמחכים לכם, זו מתנה גדולה שיש לכם הורים. אל תזלזלו במתנה הזו שהקדוש ברוך הוא נתן לכם שיש לכם הורים. זו לא מתנה פשוטה. וצריך להגיד כל יום לאבא ואמא, לכן הגמרא אומרת, התורה אומרת, כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך על האדמה. אם אני מכבד את אבא ואמא שהביאו לי חיים, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מעריך את אבא ואמא שהביאו לך חיים, אני אתן לך חיים. אז מי שרוצה, בנות ובנים, מי שרוצה השנה הבאה בעזרת השם חיים טובים, שיחזור היום הביתה, ייקח את היד של אבא ואמא, יבקש מהם מחילה, סליחה וכפרה, אם לא התנהגנו יפה לאבא ואמא, ומעכשיו, בעזרת השם, אנחנו פותחים דף חדש. מעכשיו אני מכבד את אבא שלי, מעכשיו אני מכבד את אמא שלי, אני אתנהג עליהם בצורה היפה ביותר שאני יכול. למה אני אעשה את זה? כי הקדוש ברוך הוא ציווה עליי, כבד את אביך ואת אמך. ותדעו לכם, אחים יקרים, מי שרוצה שיכבדו אותו, חייב לדעת לכבד. יום אחד יהיו לכם ילדים, ואתם תרצו שהילדים האלה יכבדו אתכם. אומר הקדוש ברוך הוא, מידה כנגד מידה. אתה כיבדת את ההורים שלך, התנהגת אליהם יפה, כיבדת אותם, מילית להם משאלות ליבם, עשית לאבא שלך ביקש כוס קפה, ביקש כל דבר אחר, רצת לעשות לו את זה כדי לשמח אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה שמחת אותו, אני אשמח אותך. אסור לריב עם אבא ואמא. גם אם אבא ואמא התנהגו בצורה לא הכי יפה בעולם, גם אם דיברו דיבורים לא הכי יפים בעולם, אבא ואמא זה קודש קודשים. קודש קודשים. כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך על האדמה. לפני ראש השנה כל אחד ואחד חייב לבקש סליחה, מחילה וכפרה מההורים שלו. לבקש סליחה אם התנהגנו לא יפה, אם דיברנו לא יפה, אם חס ושלום פגענו בטון דיבור שלנו אליהם. אנחנו מבקשים סליחה אבא ואמא, ובעזרת השם בזכות זה, בעזרת השם הקדוש ברוך הוא ייתן לכם חיים השנה הבאה, שזה נקרא למען יאריכון ימיך על האדמה. אז הנקודה הראשונה, אחים יקרים, הנקודה הראשונה שתעשו אותה לקראת השנה הבאה, ובעזרת השם תהיה לכם שנה טובה, זה הנקודה של עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה, דעו כי אדוני הוא האלוהים. הקדוש ברוך הוא אומר לך, יהודי יקר, תחזק את האמונה בבורא עולם. מה זה תחזק את האמונה בבורא עולם? תדע לך שהכל בידי השם יתברך, הכל בבורא עולם. החיים שלך בידיים שלו, העיניים שלך בידיים שלו, הלב שלך בידיים שלו, הריאות שלך בידיים שלו, כל כולך חתיכה אחת של בורא עולם משתבח שמו לעד. אתה רוצה חיים טובים? העיניים שלך שיהיו נשואות אליו. וזו הנקודה השנייה. מי שבוטח בקדוש ברוך הוא, חסד יסובבנו. אל תדאגו מפרנסה, תדעו לכם, האמונה יש לה כוח אדיר. במיוחד בקורונה עכשיו שעושים סגר ואנשים דואגים על הפרנסה שלהם, מה יהיה עם פרנסה, מה יהיה עם פרנסה, מה יהיה עם פרנסה. כל אחד ואחד שדואג לפרנסה, אני מבין את הקושי, אני מבין את החוסר,
אבל הקדוש ברוך הוא השתבח והתעלה שמו לעד, אומר, תישא עיניים לקדוש ברוך הוא. תגיד, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. כשאתה אומר בתפילה, פותח את ידיך. כשאתה מניח תפילין בבוקר, תגיד, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. מה זה פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון? אתה מתפלל לבורא עולם שיפתח לך מידו המלאה הרחבה השירה והפתוחה. לבן אדם יש חיסרון. לבן אדם יש קושי להעביר משכורת, לתת כסף לזה מפה לשם. לבן אדם יש קושי, הוא מוגבל. אבל הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, אין לו מוגבלות. אין לו חסרונות. הקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, יש לו את כל הכוחות שבעולם לזון ולפרנס אותך, כמו שהוא זן את החתולים, את הכלבים, את כל סוגי החיות והבהמות שבעולם. הוא זן ומפרנס אותם, בלי שיהיה להם מקצוע, בלי שיהיה להם 12 שנות לימוד, בלי בגרות, בלי שום דבר. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, זן ומפרנס אותם, ללא שום קושי ושום תקלה, ככה הקדוש ברוך הוא יזון ויפרנס אותך. אז מי שרוצה בשנה הבאה, בעזרת השם, שיהיה לו זה ספר חובת הלבבות, כדאי לכם לקרוא בספר הזה, ספר מדהים, ספר שישר הביטחון, שמחזק את הביטחון בקדוש ברוך הוא. הכוונה היא שנותן לך את הכוח להאמין בבורא עולם, שהקדוש ברוך הוא יעזור לך בכל אשר תצטרך. וזו הנקודה השנייה שאני אומר לכם, אחים יקרים ואהובים שלי. היום יש שיעורי תורה באינטרנט, כל סוגי השיעורי תורה שבעולם, כמה שאתה רוצה, איך שאתה רוצה ובאיזה סוג שאתה רוצה. ממש בלי סוף, אתה יכול לקבל את זה כמה שאתה רוצה, איך שאתה רוצה. אני מפציר בכם, אחים יקרים ואהובים שלי. אם אתם רוצים לקבל קבלה אחת לפני ראש השנה, לתת מתנה לקדוש ברוך הוא. מה זה מתנה לקדוש ברוך הוא? הוא נתן לך חיים, הוא נתן לך בריאות, הוא נתן לך אוכל, הוא נתן לך בגדים, תחזיר לו משהו. איך אני יכול להחזיר מתנה לקדוש ברוך הוא? על ידי שאני מקבל על עצמי קבלה. ואחת הקבלות הטובות ביותר שבן אדם יכול לקבל על עצמו, זה שכל יום בחיים שלו הוא ילמד שעה ביום שיעור תורה. מתוך ה-24 שעות שבן אדם קיבל מהקדוש ברוך הוא, הוא מקבל על עצמו שבעזרת השם, שעה אחת ביום הוא ילמד תורה. אם זה ללמוד עם חברותה, אם זה ללמוד עם רב, ואם זה ללמוד באינטרנט. אבל שלא יהיה לך יום אחד, בלי שאתה הולך לישון, תירדם עם זה אפילו, לא משנה. אמרו לי שיש לי קול מרדים. הרבה אנשים אומרים לי, הרב, אני נרדם איתך כל לילה. אני לא יודע אם זה מחמאה או הקיצה, כי אני מרדים אותם, כי השיעורים שלי משעממים, או שאני באמת יודע לעניין אותם. אבל בכל מקרה, רבותיי היקרים, כל אחד ואחד מכם, לא, אני לא אומר לכם תשמעו שיעורים שלי, תשמעו איזה רבנים שאתם רוצים. רק בבקשה מכם, פעם ביום שלא יעבור עליך או עלייך יום, שלא שמעת שיעור תורה היום. למה? השיעור תורה מחיה את הנשמה. השיעור תורה נותן כוח. לפעמים אתה קצת בדיכאון, קצת בחרדות, קצת בפחדים, קצת בבלבולים. המוח שלך ככה, מה שנקרא, מבולבל. ואתה צריך מישהו שירגיע אותך. אתה צריך מישהו שינחם אותך, שייתן לך כוח להיות חזק, להיות גיבור. מי יכול לעשות לך את זה בזה? רק התורה הקדושה. אז זה אומרת הגמרא במסכת סוכה. בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת הבלים. יצר הרע של בן אדם הוא חזק. כעס, גאווה, קנאה, תחרות, כל מיני יצרים שיש בתוך האדם שגורמים לו כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, מה שנקרא להיות אש, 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 אש. מה הפתרון של הכעס? מה הפתרון של הגאווה? איך אני אגרום לעצמי שלא להתגאות? איך אני אגרום על עצמי שאני לא, חס ושלום, יפגע באנשים אחרים? שאני לא יפגע באשתי, בילדים שלי, בתלמידים שלי, בחברים שלי, שאני אוהב כל אחד ואחד? אומרת התורה הקדושה, בראתי יצר הרע, בראתי לא תורת הבלים. יראתי יצר הרע, בתוך כל אחד מכם יש יצר הרע. כולנו יש לנו יצר הרע. לפעמים אנחנו רוצים לעשות דברים טובים, לפעמים אנחנו רוצים לעשות דברים רעים. נכון? לפעמים בא לך לחבק אותו, לפעמים בא לך להוציא לו את הקרוגרת. הוא מעצבן אותך. אוף, איזה עצבים. יצר הטוב משתלט או יצר הרע משתלט? איך אני מצליח לנצח את יצר הרע? דרך לימוד התורה. גם נשים, אישה צריכה הרבה כוח, אישה צריכה שמחה, אישה צריכה ביטחון עצמי, אישה צריכה כוח להמשיך בדרך שלה כשהיא רוצה בעזרת השם להתחתן או להקים בית, או שאחרי שהתחתנה לגדל את הילדים, לחנך את הילדים. היא צריכה הרבה כוחות נפש. מאיפה התקבלת כוחות נפש? שעה ביום לימוד תורה. שעה ביום שיעור תורה זה חובה על כל יהודי ויהודי. הגמרא אומרת שאחרי שבן אדם נפטר מן העולם, שואלים אותו שתי שאלות, שלוש שאלות. נסעת ונתת באמונה, אני אדבר על זה עוד מעט, היית ישר, גזלת או לא גזלת? לקחת משהו שלא שלך או לא לקחת משהו שלא שלך? זו שאלה ראשונה שישאלו אותו.
שאלה שנייה שישאלו אותו, האם קבעת עיתים לתורה? למדת תורה כל יום או לא למדת תורה כל יום? אם למדת תורה כל יום אתה מסודר, לא למדת תורה כל יום אתה בבעיה. לכן רבותיי היקרים, זו נקודה חשובה שכל אחד ואחד ייקח על עצמו בעזרת השם מהיום למשך שנה הבאה, בעזרת השם כל יום ללמוד שעה לימוד תורה, אם זה עם חברותה, אם זה עם רב, אם זה עם חבר, ואם לא אז ביוטיוב, בכל דרך שאתה נמצא בטלפון, במקום לראות דברים לא טובים בטלפון, כל מיני שטויות והבלים חדשות ודברים כאלה, תשמע שיעור תורה בטלפון כדי לחזק את הנפש שלך, כדי שתהיה חזק יותר, כדי שתהיה טוב יותר, ובעזרת השם תצליח. נקודה נוספת, אחים יקרים, אדם בראש השנה בעזרת השם בא לפני הקדוש ברוך הוא, מבקש ממנו, תרים אותי. רוב הבחורים הצעירים רוצים שני דברים. מה החלום של רוב הבחורים הצעירים? מה החלום של רוב הבחורים הצעירים? כסף ומפורסם, להיות מפורסם. סלב, סלב או זמר או שחקן או משהו אחר. שילך ברחוב, אחי תעשה איתי סלפי, תעשה איתי זה, תעשה איתי זה, תעשה איתי זה. שני דברים. ככה, זה סטטיסטיקה, שרוב הבחורים הצעירים חולמים על זה, זה להגיע שבעזרת השם יהיה לכם הרבה כסף. אבל יש בעיה אחת גדולה. כשאדם מבקש מהקדוש ברוך הוא הרבה כסף, יש בעיה אחת גדולה. אומר הקדוש ברוך הוא, תשמע, היום כשאתה אדם פשוט, אין לך הרבה כסף, אתה כבר מרגיש עושה קצת דאווינים על השכונה. מה שנקרא, אתה מרים את האף שלך על אחרים. אתה מתגאה על אחרים. המידה הכי מגונה באדם שיש בעולם זה מידת הגאווה. מה זה מידת הגאווה? אני יותר יפה ממנה, אני יותר חכם ממנו, חס ושלום, אני יותר עשיר ממנו, חס ושלום, אני יותר מוצלח ממנו. הקדוש ברוך הוא אומר על כזה אחד שחושב בלב שלו שהוא יותר טוב מאחרים, מגעיל אותי, איכסה. זה כתוב, שלמה המלך אומר את זה בספר משלי, תואבת השם כל גבלב, תואבת השם כל גבלב. כלומר, הקדוש ברוך הוא מתאב את הגאוותנים. לעולם אסור לך להגיד אני יותר טוב מחבר שלי. למה אסור לי להגיד אני יותר טוב מחבר שלי? כי מה שיש לי זה מתנה מבורא עולם. מה שיש לי, הכסף שיש לי בארנק, אלוקים נתן לי במתנה. אני יכול לבוא עכשיו להגיד וואלה, אני יותר טוב ממך כי יש לי יותר כסף בארנק, הרי קיבלתי את זה במתנה מבורא עולם. מישהו פה יכול להגיד אני יותר יפה מהחבר שלי? אתה עשית משהו כדי להיות בחור יפה? לא, נולדת ככה, באת לעולם, אלוקים ברא אותך ככה. לא עשית שום דבר בשביל להיות יפה. זה אומר שאתה יותר טוב מחבר שלך? שאתה מצליח יותר בעסקים, זה אומר שאתה יותר טוב מחבר שלך? שאתה הצלחת להתחתן ויש לך ילדים, וחבר שלך לא הצליח להתחתן ועוד אין לו ילדים, זה אומר שאתה יותר טוב מחבר שלך? חס ושלום. זה נקרא מידת הגאווה, ומידת הגאווה זו המידה הסרוכה ביותר בעיני הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מתאב את מידת הגאווה. מה אני עושה עכשיו? ועכשיו מה הבעיה? כשאתה בא לבקש מהקדוש ברוך הוא דבר, ואתה מבקש ממנו נגיד להצליח להיות בעזרת השם איש עסקים גדול, להיות רב גדול, לעשות דברים טובים בעם ישראל, אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא עכשיו לעשות דברים טובים בעם ישראל, הקדוש ברוך הוא שואל אותך, בני אהובי, זה לא יהרוס אותך? זה לא יקלקל אותך? אני אעשה איתכם עכשיו משהו, כי אני עושה את זה בכל מקום שאני מגיע. אני אברך אתכם ברכה, ואחרי זה נראה כמה הברכה הזו היא טובה או לא טובה. מי שברך אבותינו הקדושים הטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, יוסף, אהרון, דוד ושלמה, הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה שנמצא בו, שהיום בלילה יעבור לכם לחשבון הבנק 200 מיליון דולר מזומן. או, 200 מיליון דולר מזומן בעזרת השם. אז קודם כל שתדעו, יש אנשים שהברכה תופסת אצלהם, יש אנשים שהברכה לא תופסת אצלהם. אצל מי הברכה תופסת? אצל מי שיש לו אמונה. כמה שיש לך אמונה יותר בברכה, ככה הברכה תופסת. כשהיו באים אנשים לבבא סאלי לקבל ברכה, אתם יודעים, בבבא סאלי היה מקים אנשים מהכיסא גלגלים. בן אדם יושב בכיסא גלגלים, בבבא סאלי היה נותן לו יד, אומר לו קום על הרגליים. קום על הרגליים, הם מקים אותם על הרגליים. אנשים, זה היה ניסים גמורים, בבבא סאלי צדיק יסוד עולם ידוע ומפורסם. אבל בבא סאלי תמיד היה שואל, זה יש לו אמונה, אין לו אמונה. אם הוא יגיד לו לקום מהכיסא, הוא יקום מהכיסא או לא יקום מהכיסא. זאת אומרת, גם הבבא סאלי עליו השלום, כשהיה רוצה לברך ליהודי, הוא קודם כל היה שואל, יש לך אמונה או אין לך אמונה? יום אחד בא אליי אחד אחרי השיעור, אומר לי, כבוד הרב, איך יעבור לי לחשבון הבנק כסף, 200 מיליון דולר, והבנק סגור עכשיו.
איך יעבור לי הכסף? כלומר, אמרתי לו, אצלך הכסף לא יעבור בוודאי. חבל לך על הזמן, אל תבדוק כי אין לך אמונה בלירה. לא, לא, כבוד הרב, אני מצטער, אני מבקש עוד פעם, דברך אותי עוד פעם. זה לא יעזור הברכה. ואני רואה את זה בחוש. אני רואה את זה בחוש. יש בן אדם שמבקש ברכה, ויש לו אמונה תמימה שהקדוש ברוך הוא יושיע אותו. אומר הרב ברך, זהו, גמרנו, אני מסודר. הולך הביתה לאשתו, מודיע לה, שנה הבאה יש לנו בן. יש לו אמונה פשוטה. יש בן אדם, אין לו אמונה. יש לו שאלות. הקדוש ברוך הוא לא אוהב שאלות. על בורא עולם אין שאלות, נשמה. בורא עולם אומר לך, יהיה לך, אל תשאל שאלות. וזה נקודה שלפעמים בן אדם יש לו אמונה תמימה בקדוש ברוך הוא. ככל שהאמונה של הבן אדם תמימה יותר בבורא עולם, ככה הקדוש ברוך הוא נושיע אותו יותר. כלומר, ברגע שאדם באמת סומך על הקדוש ברוך הוא בנחת, הלב שלו באמת עם בורא עולם, לא משחק משחקים. הלב שלו באמת עם הקדוש ברוך הוא בנחת ושלווה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אעזור לך. עכשיו, אחים יקרים, תגידו לי את האמת. אם הברכה תתקיים ויהיה לכם 200 מיליון דולר בחשבון בנק, בעובר ושב, ככה לקניות, שופינג, תקנו בתים, תקנו מחובות, תקנו מכוניות, תקנו בעזרת השם משתבח שמולד. והרב יגאל כהן יבוא לשיעור באור יהודה עוד פעם, ברמת פינקס. אתם תבואו לשיעור שלי או לא תבואו לשיעור שלי? תבואו לשיעור שלי או לא תבואו לשיעור שלי? 99% שלא תבואו לשיעור שלי. אחי, אתה יושב על מרצדס אס קלאס, על פרארי מטורפת, הרי הרב יגאל עכשיו עם כל הכבוד, הרב יגאל מעניין, אבל אני כבר ברמה אחרת, נשמה. אני בליגה אחרת, אני כבר עובר לסביון, אני כבר עובר למרכז תל אביב, למגדלי יו, אור יהודה כבר קטן עליו, הבן אדם כבר מסתובב עם עשירים, עם שועי עולם. אתם הבנתם איפה הבעיה של בן אדם שמבקש מהקדוש ברוך הוא להיות עשיר? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה תתחיל להתגאות לי, היום שיש לך 2.5 שקלים אתה מתגאה לחברים שלך. כשיהיה לך 200 מיליון דולר אתה לא תתגאה לחברים שלך, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אשאיר אותך בן אדם פשוט כדי שלא תהיה גאוותן. נשמות טהורות שלי. אני 18 שנה ברוך השם מוסר שיעורים. לפני 10 שנים היה לי שיעור בהרצליה. 3 אנשים היו באים לי לשיעור. אחד נרדם, אחד מנמנם ואחד ערני. הייתי מנסה להעיר את ההוא שנרדם, אומר לו, קום אחי, קום. קום, אתה חצי מהשיעור, נשמע, לא נעים לי, אני מדבר פה לקירות. הוא היה מתעורר, אחרי 2 דקות נרדם עוד פעם. אומר לי, הרב יגאל, הקול שלך מרדים אותי. אמרו לי הרבה שהקול שלי מאוד מרדים. מאוד מונוטוני, רגוע וכזה מרדים. טרח, הבן אדם נופל לתרדמת. אישה שלחה לי אימייל, אמרה לי, יוצאת לי קניות, ושמה את הילדים עם הדיסק שלי ברקע, חוזרת הילדים נרדמו על השטיח. ברוך השם, נעשה סטארט-אפ, נמכור דיסקים לשינה טובה, שינה עמוקה. באותה תקופה התפללתי לבורא עולם, אמרתי לו, ריבונו של עולם, תפתח לי. למה אתה לא פותח לי? תפתח לי שיעורים, תן לי אנשים, תן לי אקשן, תן לי עוד אנשים. והיום אני אומר לכם, אתם יודעים מה היה, הקדוש ברוך הוא לא פתח לי. אחרי שנים הקדוש ברוך הוא פתח לי. אתם יודעים מה היה חסר לי באותה תקופה? מה שהיה חסר לי באותה תקופה זה היה דבר פשוט, אחים יקרים. ענווה. ענווה. ענווה מביאה את כל הברכה של הבן אדם. אתה יודע מה זה ענווה, נשמה טהורה שלי? היום בן אדם נוסע על אופניים חשמליים. נוסע על אופניים חשמליים. עובר לידו אחד עם אופניים רגילות. הוא מסתכל עליו ואומר, ראית? חשמלי. אופניים רגילות. השלישי נוסע עם טימקס. רואה את האופניים החשמליות, מסתכל על האופניים, לאן אחי? בלב שלו מה אומר, בקיע עלי בקע, תראה איזה אופניים. תראה מה יש לי, טימקס אחי. לידו נוסע מרצדס, אס קלאס, ליד הטימקס, מסתכל על הטימקס, אומר לו, מה זה טימקס? אס קלאס אחי. לידו נוסע אחד עם פרארי, מסתכל על הזה, מסתכל על המרצדס, אומר, השלישי נוסע במסוק. אומר, מה זה המרצדס, מה זה הפרארי, תראה לי נוסע במסוק. אחים יקרים ואהובים שלי, הקדוש ברוך הוא נותן מתנות לבני אדם, והבן אדם מתגאה על אחרים. אומר, אני ואני ואני, בן אדם בא לאשתו, נותן לה מתנה, אומר, אני קניתי לך מתנה. אומר לך הקדוש ברוך הוא, אני נתתי לך את החיים שלך בכלל במתנה. על מה אתה מתגאה? מי שרוצה שנה טובה, אחים יקרים ואהובים שלי, אחד הסגולות הגדולות ביותר בעולם, זה למידת הענווה. בחיים שלך אל תגיד, אני יותר טוב מאף אחד בעולם. אל תגידי, אני יותר יפה ממנה, אני יותר חכמה ממנה, אני יותר מוצלחת ממנה, אני כך ואני כך ואני כך, כי בסופו של דבר זו מתנה מעת השם יתברך, ואני לא יכול להתגאות במתנות. אני לא יכול לבוא לקדוש ברוך הוא ולהגיד לו, ריבונו של עולם, אני קיבלתי ממך כסף, בגלל זה אני יותר טוב מפלוני אלמוני. אני קיבלתי ממך כסף, בגלל זה אני יותר טוב מהחבר שלי, יותר טוב מהשכן שלי, יותר טוב ממישהו אחר.
אני לא יכול להגיד כזה דבר כי אני בוגד בו. אני בוגד במתנות שקיבלתי מאבא שבשמיים. והקדוש ברוך הוא לא אוהב שבוגדים בו. הגמרא אומרת, שנה שרשה בתחילתה, עשירה בסופה. וואו, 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 איזה תחרות עכשיו. איך יקשיבו לי אם כזה ברד הגיע לפה, תגידו לי. להביא לך גם? זה לא ברד? ברד, אני יודע מה משלי. תביא אחד לרב. לא, לא, לא שלך, לא שלך, אל תביא לי שלך. לך תביא, כך, כך, מאמי, כך, כך. אני סתם צוחק. כך נשמה, כך. בוא, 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 תשכח, כך נשמה. בוא, מתוק שלי, בוא. לא, אני לא אשתה, מאמי. אני לא אשתה. לא, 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 מה פתאום, עזוב אותו, הכל בסדר. כך, כך, צדיק, צדיק, צדיק. אני סתם צחקתי, אני שותה מים, יש לי פה מים, נשמה. תשמעו את הדיקים שלי. אחים יקרים ואהובים שלי. נקודה שלישית, מידת הענווה, תודה רבה, השם ישמור אותך צדיק. מידת הענווה. אני לא יודע כמה אתם מרוכזים, אנחנו נמצאים בחוץ, קצת בלגן, יש קצת רעש, רעשי רקע, אבל אני אומר לכם שזה, אם תיקחו את זה אליכם לתשומת לבכם, את הנקודה הזו של מידת הענווה, תהיה לכם ברכה במעשה ידיכם. הקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה במעשה ידיכם. למה? כי אתה כלי קיבול. הקדוש ברוך הוא עכשיו רוצה לעשות אותך מפורסם, הוא יעשה אותך מפורסם, השאלה היא מה אתה עושה עם הדברים האלה. האם תלך חס ושלום, תגיד אני ואני סלב, אני ככה, אני ככה, אני ככה, או שתהיה בן אדם פשוט, דרוויש מה שנקרא, הולך בשכונה, לא מסתכל על אף אחד, בוא, אומר לבורא עולם, משתבח שמך לאט, תודה רבה על מה שאתה נותן לנו, תודה רבה על החיים, תודה רבה על ההצלחה, השם ייתן לך ברכה והצלחה וכו'. כלומר, אם אתה יודע לקבל את המתנות שלך, צדיק שלי, ואתה לא מתגאה, אותו דבר אישה. אישה שרוצה להתחתן עם בעל טוב, אם אלוקים ייתן לך בעל מיוחד, בעל מקסים, בעל צדיק, מה תגידי, אני הבאתי אותו, את תתגאי בזה, או שתגידי בורא עולם נתן לי במתנה. אם עתידי לקבל את הבעל ולא להתגאות, תגידי בורא עולם, השם נתן, השתבח שמו לעד, זו מתנה משמיים, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אתן לך מתנות משמיים. אבל אם חס ושלום בן אדם אומר אני ואני ואני, חס ושלום זה לא טוב. אחים יקרים ואהובים, נקודה נוספת. הגמרא אומרת, בשאה של אבונות מקטרגת למעלה בשמיים על האדם. מה זה שאה של אבונות מקטרגת על האדם? בן אדם שעשה עבירות ומתפלל בראש השנה, העבירות עולות למעלה ומקטרגות עליו. מה זה מקטרגות עליו? מקטרגות עליו זה אומר, אומרות ריבונו של עולם לא מגיע לו. חס ושלום, העוונות שהוא עשה. בן אדם עכשיו חס ושלום היה עם גויה, היה איזה מעשים לא טובים, עשה מעשים לא טובים. נוצר מזה מלאך רע שמקטרג על האדם על התפילות שלו. זה מה שנקרא העבירות של אדם מקטרגים על האדם. אומרת הגמרא, מה העוון שהמקטרג הגדול ביותר בעולם? גזל מקטרג בראש. גזל מקטרג בראש. אחים יקרים ואהובים שלי, אל תיכנסו לראש השנה אם חס ושלום, חס ושלום, יש לכם בידיים גזל של כסף לא שלכם. אם אתה נכנס לראש השנה עם כסף לא שלך, שביד שלך יש כסף לא שלך, זה מקטרג עליך בצורה קשה ביותר למעלה בשמיים. לקחת משהו ממקום העבודה, לקחת משהו מהצבא, לקחת משהו, התפסת כרטיס לא בזמן במקום העבודה, חס ושלום לקחת מבעל הבית איזשהו גומיה, איזשהו שטחן, איזשהו מהדק סיכות, עץ, פיילוט, לא פיילוט, לקחת משהו עכשיו מהעבודה שלך ולקחת אותו אליך הביתה. אותו עת עומד למעלה בשמיים ומקטרג שהקדוש ברוך הוא לא ישמע את התפילות של הבן אדם. בראש השנה אנחנו חייבים שהתפילות שלנו יתקבלו. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תן לנו פרנסה בשפע. אומר הקדוש ברוך הוא, אבל יש לך בבית, חס ושלום, כסף לא שלך. יש לך בידיים שלך דברים שלקחת ממישהו אחר שהם לא שלך. איך אתה רוצה שהתפילה שלך תתקבל לפני בורא עולם אם לקחת הלוואה ממישהו ולא החזרת? נכנסת למכולת, לקחת ביסלי, אכלת ולא שילמת. לקחת כיף כיף, לא שילמת. לקחת מסטיק בזוקה, לא שילמת, אחי. כל הדברים האלה, מי שעושה אותם, רבותי היקרים, זה מקטרג גדול למעלה בשמיים על האדם, ובסופו של דבר, חס ושלום, התפילות של הבן אדם לא מתקבלות למעלה בשמיים. חובה על כל יהודי ויהודייה, אני מבקש מכם, בנות שעובדות ממקום העבודה ויש להם בבית, בספרייה העירונית, ספרים שלא החזירו, יש להם בבית מהמקום העבודה, הם לקחו שטחנים או גומיות או כל מיני דברים אחרים, בבקשה, עד ראש השנה, להחזיר הכל למקום העבודה. חייבים וישיב את הגזלה אשר גזל. אסור להיכנס, אני רוצה שיהיה לכם פרנסה טובה.
אני רוצה שיהיה לכם ידיים מברכה. אתה יודע מה זה ידיים מברכה? זה ידיים נקיות. לא לקח שקל, נקי כפיים ובר לבב אשר לא נשא לשווא נפשי. לא לקח שקל שלא שלו. שקל אחד שלא שלו בן אדם לא לקח. אם בן אדם שמר על עצמו ולא לקח כסף שלא שלו, בעזרת השם יתברך, הקדוש ברוך הוא ייתן לו פרנסה בשפע. כך אומרת הגמרא במסכת נידה. הגמרא אומרת שמי שנקי כפיים ובר לבב ומתפלל לקדוש ברוך הוא שייתן לו פרנסה בשפע, אומר הקדוש ברוך הוא, על איזה אחד כזה אני אתן לו את הפרנסה שלו בנחת ושלווה. לכן אחים יקרים ואהובים שלי, מי שיודע, אם לקחת הלוואה ממישהו, קורה, לקחת 100 שקל ממישהו, לא החזרת לו, שכחת להחזיר לו, בבקשה, תלכו עכשיו להחזיר לו את הכסף. שכנים, לקחתם מהם ביצים, סוכר, שמן, כל דבר כזה, בבקשה אחים יקרים שלי, שלא יהיה מצב שביום ראש השנה יבוא משהו כזה ויקטרג עליכם, שיגיד לקדוש ברוך הוא לא לתת לכם איזשהו משהו בעולם בגלל שחס ושלום יש לכם גזל ביד. אם בעל הבית, אם השתמשנו לא נכון בשעות של העבודה, הלכנו הביתה, חזרנו, החתמנו כרטיס, לא הודענו לבעל הבית, כן הודענו לבעל הבית, בשעות העבודה משחקים באינטרנט וכל מיני דברים כאלה שאסור לנו בשעות העבודה לעשות את זה, כל הדברים האלה בסופו של דבר הם גזל גמור ואסור לאדם לעשות כזה דבר. אז מי שיש לו ביד כסף שיודע שהוא לקח ממקולת ולא החזיר, בעל המקולת, אתה יודע שלקחת לו נגיד כיף כיף ביסלי, לך אליו, שלח חבר שלך, אל תגיד שזה אתה מתבייש בטח לא נעים, לוקח את 100 שקל, אומר לבעל המקולת על ידי חבר, סלח לי אדוני, הנה בבקשה הכסף, החזרתי לך את הכסף, אני מבקש ממך שתיקח את הכסף, בבקש ממנו מכילה, ואז בעזרת השם ורוחו מכפר עוון, הקדוש ברוך הוא יסלח לך על העוון שעשית. מי שגזל ולא יודע ממי גזל, מי שלקח כסף ולא יודע ממי הוא לקח כסף, כלומר עברו הרבה שנים מאז שהוא לקח את הכסף, עברו הרבה שנים, מה הוא יעשה, איך הוא יחזיר את הגזלה אשר גזל? אתם מבינים את השאלה? מבינים את השאלה? אדם גזל, גזל לפני הרבה שנים, הוא לא יודע ממי הוא גזל, הוא לא יודע למי להחזיר. השאלה נשאלת, איך הוא יחזיר עכשיו את הגזלה, הרי הוא לא יודע למי להחזיר. המכולת נסגרה. סופר פארם, לפעמים אישה הולכת לסופר פארם, רואה איזה אודם יפה, או בושם, יש אחד אמר לי, אני כל יום הולך לסופר פארם, שם בושם, הוא יוצא בערב לבלות, יורד לסופר פארם, שם מהבושם, מהדוגמיות, שם דוגמיות של הבושם, וממשיך הלאה. זה אסור נשמה. מותר לך לשים דוגמית של בושם אם אתה מתכוון לקנות, אבל אם אתה לא מתכוון לקנות, אסור לך עכשיו לקחת בדוגמיות כל הזמן. אתה מותר לך להשתמש בדוגמיות כשאתה משתמש בו לצורך קנייה, כלומר אתה שוקל, יש בושם עכשיו נגיד של יוגו בוס, אתה מסתפק, זה ריח טוב, זה ריח לא טוב, מותר לך לשים עכשיו כדי להריח אם זה מתאים לך או לא מתאים לך. אבל אם אתה יודע 100% אין לי כסף ליוגו בוס, אין, לא בכיוון אפילו, ואתה בא שם יוגו בוס, חי, זה אסור. אסור לעשות את זה. אומרת הגמרא, מי שגזל ולא יודע ממי גזל, אומרת הגמרא, יעסוק בצורכי רבים. מה זה יעסוק בצורכי רבים? ייקח כסף, סכום כסף שהוא יודע שהוא גזל. למשל, בן אדם בצבא היה רגיל לקחת מהצבא, אני מכיר אנשים בצבא, בנו את הבית שלהם רק מהצבא. כל יום היה חוזר עם גלון של צבע, דיבלים, מסמרים, פטישים, מקדחונים כאלה, מברגות, השתבח שמו לעד, כל יום היה ממלא בתיק שלו שהוא יוצא מהצבא, ממלא משהו חדש ומגיע הביתה. וואי וואי וואי, זה יחזור בגלגול, בתור דיבל יחזיר אותו בגלגול. מה זה? מותר לקחת ככה? מותר לקחת לא חרם? אפילו שזה צבא וזה כללי עדיין, זה לא שלך נשמה, מה אתה לוקח דברים כאלה? מה יעשה בן אדם שגנב ולא יודע למי להחזיר? איך הוא יעשה תשובה על זה? אומרת הגמרא, ייקח צדקה בשווי שהוא לקח, ייקח צדקה בשווי של הגזלה שהוא גזל. כמה הוא לקח? למשל לקח 100 שקל, 200, 1000 שקל, 2000 שקל, ייקח 2000 שקל, ייתן אותם צדקה לזיכוי הרבים, להצלחת אותה אנשים שהוא גזל אותם. אני חוזר, הוא ייקח את הצדקה הזאת, יעשה אותה צדקה להצלחת אותם אנשים שהוא גזל אותם, וכך הוא יוכל להחזיר את הגזלה אשר גזל. זה פתרון למי שגזל ולא יודע ממי גזל. אחים יקרים ואהובים,
אני רוצה לסכם ברשותכם את מה שאמרתי לכם היום, לסכם ברשותכם את השיעור. יום ראש השנה, בשבת הבא לנו לטובה, הקדוש ברוך הוא כותב לכם את הצ'קים. כמה תרוויחו שנה הבאה. בראש השנה הקדוש ברוך הוא יקבע אם הקורונה תמשיך או לא תמשיך. בעזרת השם יתברך שאנחנו מתפללים לבורא עולם שבראש השנה הקדוש ברוך הוא ימחק את המילה קורונה מהלקסיקון. אין יותר קורונה בעולם, מספיק. תן לנו לחיות חיים שלווים, חיים טובים, חיים רגילים. מי שרוצה שהשנה הבאה שלו תהיה שנה טובה, שנה מוצלחת, נתתי לכם כמה טיפים. טיפ ראשון, לדעת להעריך את מה שקיבלנו שנה שעברה. לפני שאני מבקש מבורא עולם, שנה הבאה תן לי שנה טובה, אני צריך קודם כל להגיד לו תודה רבה על שנה שעברה. ולכן, כשאני יודע להעריך את מה שקיבלתי שנה שעברה, זה מתנה גדולה. תלמדו להגיד תודה רבה לבורא עולם. בבוקר אני מבקש מכם, חבר'ה יקרים, במיוחד חבר'ה צעירים, ברכות השחר. כל אחד ואחד מכם להגיד בבוקר ברכות השחר. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם הנותן ליעף כוח, בוקח עברים, זוקף כפופים, מלביש ערומים. זה מילים של תודה רבה לבורא עולם על הכוח שהוא נותן לנו, על הטוב שהוא נותן לנו. כשאתה אומר תודה רבה, אתה משכנע את הקדוש ברוך הוא שימשיך לתת לך דברים טובים. טיפ שני, להיות בשמחה. להיות בשמחה תמיד. חיוך אחי. כן, חיוך יפה. נראה איזה יפים אתם שאתם חייכים. לראות אנשים מחייכים זה כיף. לראות אנשים שמחים זה טוב. לראות אנשים שיש להם שמחה וששון בלב שלהם, זו מתנה גדולה, ישתבח שמו לעד. ולכן אני אומר, מי שעובד את השם בשמחה, עם חיוך על השפתיים, מניח תפילין בשמחה, שומר שבת בשמחה, מברך על האוכל בשמחה, והקדוש שכינה שורה עליו. כמו שאומרת הגמרא, אין השכינה שורה על האדם, אלא מתוך שמחה. שכינה שורה על בן אדם כזה. כשאתה בן אדם עובד את הקדוש ברוך הוא מתוך שמחה, הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד, מביא לך דברים טובים לחיים. מביא לך ברכה, מביא לך עושר, מביא לך כבוד, מביא לך הצלחה. טיפ שלישי, כבד את אביך ואת אמך. למען יאריכון ימיך. אני לצערי הרב, שני ההורים שלי נפטרו בגיל צעיר. מי שההורים שלו חיים, שיחיו עד 120. תכבדו את ההורים שלכם. תכבדו את ההורים שלכם. כל עוד ההורים נמצאים בעולם הזה, יש לנו מצוות, כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך על האדמה. כשאתה מכבד את ההורים שלך, אתה בעצם מכבד את עצמך. בבקשה מכם, לפני ראש השנה, בנות יקרות, צעירות במיוחד, לא לדבר לאמא בצורה לא יפה. אסור לדבר לאמא בצורה לא יפה. חייבים לכבד את האמא, לדבר אליה בצורה מכובדת. זו אמא שהביא אותך לעולם, ואנחנו חייבים להם את החיים שלנו. כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך על האדמה. מי שרוצה סגולה לפרנסה, אתם רוצים שנה הבאה פרנסה, ברכת המזון בכוונה. כשאתה אוכל לחם, תברך ברכת המזון בכוונה. מי שמברך ברכת המזון בכוונה, מובטח לו שמזונותיו מצויים לו ברווח כל ימיו. ברכת המזון בכוונה, סגולה לפרנסה בשפע. תמיד כשאתם אוכלים לחם, תברכו ברכת המזון מעומק הלב. אתם יכולים לקרוע שערי שמיים, לקרוע שערי שמיים בתפילות שלכם לבורא עולם. תתחננו לבורא עולם. כשאתה מתחנן לבורא עולם, בורא עולם חייב לשמוע אותך. אתה קורע שערי שמיים, הוא חייב לשמוע אותך. הוא ישמע אותך וייתן לך בעזרת השם. וישמע אותך וייתן לך בעזרת השם, וייתן לך מידו המלאה רחבה שירה והפתוחה. הטיפ האחרון, אז דיברנו על תפילה, דיברנו על כבד את אביך ואת אמך. הטיפ האחרון זה גזל, שלא יהיה לכם ביד כסף שלא שלכם. תהיו נקיי כפיים ובר לבב, כלומר לא לקחתי כסף שלא שלי. חס ושלום, חס ושלום, אם יש לכם איזה ביד כסף או זה מוצר שלא שלכם, זה יכול לקטרג עליכם בעולמות העליונים. לא כדאי לכם שאני אקטרג עליכם בעולמות העליונים. תהיו תמיד נקיי כפיים ובר לבב. אחים יקרים, דבר אחרון, אהבה ואחווה, שלום ורעות. מי שרוצה שיוותרו לו מן השמיים, שיוותר לחברים שלו. אתם יודעים מה הכוונה שלי? לפעמים יש מישהו שמציק. את יושבת בהרצאה, ומישהו בדיוק התיישבה להם ממולך. זה מציק, אני יודע, זה לא נעים. אומר הקדוש ברוך הוא, יש לך שתי אפשרויות. אפשרות ראשונה, להגיד הלו, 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 או להשתוק, לוותר. אומר הקדוש ברוך הוא, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו כל פשעיו. אם אתה מוותר, הוא מוותר. אם בן אדם בעולם שלנו מוותר לחבר שלו, שפגע בו, שעשה לו מעשה לא טוב, שעשה בו מעשים רעים, הקדוש ברוך הוא מוותר. תזכרו את זה, אחים יקרים שלי. מי שמוותר למטה, מוותרים לו למעלה. כשאתה מתנהג בצורה יפה, ומה שנקרא מוכל וסולח, לכל מי שהכעיס והקנית אותך,
אומר הקדוש ברוך הוא, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו כל פשעיו. לכן אחים יקרים שלי, כל אחד ואחד תמיד ידאג לסלוח לחברים שלו. לא להקפיד, לא להיות חס ושלום בן אדם קפדן, להיות בן אדם ותרן, שמבטר, שסולח, שמוחל, ובעזרת השם יתברך, שהקדוש ברוך הוא יראה את השלום בינינו, את האהבה ואחווה שלום ורעות, יראה את השלום ואת בעזרת השם, את השמחה בינינו, ויאמר די לצרותינו, ונזכה בעזרת השם. שהקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד, ייתן לכם שנה טובה ומבורכת, חיים טובים, בשורות טובות, ישורות ונחמות. כן. מי שרוצה בעזרת השם לקבל קבלה לכבוד השנה הראשונה, לשמור שבת, להניח תפילין, לאכול כשרות, לשמור על הצניעות, מי שרוצה לקבל קבלה, אני אברך אותו לפני ראש השנה. יש פה גם ספרים לחלוקה, ספרים של שבת, נכון? כל קבלה, כי יש מירה שבת. כל קבלה שבן אדם יקבל, בעזרת השם אנחנו נתפלל עליו, בעזרת השם זכות הרבים תעמוד לו. ומי שרוצה להתפלל תפילת ערבית, אנחנו נעמוד ברשותכם, נעמוד על הרגליים, נקבל לנו מלכות שמיים, כדי שנגיד שהשם הוא האלוקים. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. ענה אדוני הושיע נא, ענה אדוני הושיע נא. ענה אדוני הושיע נא, ענה אדוני הושיע נא. ענה אדוני הצליחה נא, ענה אדוני הצליחה נא. מי שברך אבותינו הקדושים והטהורים אברהם יצחק ויעקב יברך את כל הקהל הקדוש הזה, הקדמה יברך יתכון, יכתוב ויחתום אתכם לחיים טובים ושלום לאלתר, בספר החיים תכתבו ותיחתמו, ייתן לכם הקדוש ברוך הוא פרנסה בשפע גדול עד בלי די, אריכות ימים מתוך בריאות ושלווה, זיווגים הגונים לכל הרווקים והרווקות במהרה, פרנסה בשפע גדול, בנים ובנות צדיקים לעבודתו יתברך.